שלום סגן השר אביר קארה. שלום חזקי. אתה חי בסרט? אני חושב, במשך שלוש שנים אומרים לי שאני חי בסרט, אומרים לי שאנחנו לא נצליח, שלא נקדם דברים, שלא נעשה, שלא נקים. הכל רק לא ולא ולא, ובסוף אנחנו עושים כן וכן וכן. והעברתי בממשלה האחרונה שבע רפורמות מאוד מאוד גדולות לכלכלה הישראלית. נכון, זה לוקח זמן עד שירגישו את ההשפעה שלהם, לוקח זמן עד שדברים ייכנסו לתוקף. אבל כן, יש מצב בתוך הדבר הזה שיש אנשים שיכולים להגיד שאני חי בסרט, אבל אני מגיע לפה לא כדי לייצר סרט, אני מגיע לפה כדי לייצר שובר קופות. כלכלה ישראלית חייבת לזנק קדימה, ואנחנו יכולים לזנק קדימה. יש הרבה מאוד חסמים, הרבה מאוד... שעים לפני הבחירות אתה מקים מפלגה? כן, אני חושב שהכל יכול לקרות במדינת ישראל. אני גם רואה את הסקרים, אני רואה כל מיני מפלגות כאלה ואחרות שזוכות לתעודה מהציבור הישראלי. לציבור הישראלי נמאס. כשאתה שומע ואתה רואה יותר מדי אנשים שמתקשים מול השקיות בסופר, ופוליטיקאים במקום לדבר עליהם, מדברים רק על עצמם, מה שנקרא, ועל משחקי כיסאות, אז אני חושב שיש פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה. ראיתי אתמול בסקרים שמעל 50% מהציבור הישראלי חזקי הולכים להצביע למי שמתמקד בנושא של יוקר המחיה. אני מתמקד ביוקר המחיה. אני מייצג כלכלה שהיא הכלכלה הכי חברתית בעולם. זה נקרא כלכלת ימין. ימין כלכלי, יש דבר כזה בישראל. כל הפוליטיקאים שקוראים לעצמם ימין הם שמאל כלכלי רדיקלי. הם דואגים לקבוצת לחץ מסוימת ששלחה אותם לכנסת, ולא דואגים לציבור הישראלי. ואני מגיע כדי לייצג את אותם 50% בציבור שהם לא מיוצגים. זה אלה שקוראים תחת הנטל, זה אלה שעובדים... אתה יכולת לעשות ברוח הציונית עם הילד שקד? מה שקרה ברוח הציונית יחד עם הילד שקד היא שהייתי מוכן להכל, אבל כשהיא הכניסה לפני כן ברשימה אדם שמגיע מהלובי החקלאי, אני רוצה לרסק, מה שנקרא, את כל יוקר המזון במדינת ישראל. זה אומר להתמודד מול מועצת הדבש, מול מועצת הפרח, מול מועצת הצמח, ומול כל המועצות הסובייטיות האלה ששולטות באופן ריכוזי במשק הישראלי. ראית שבשנה האחרונה מי שמצליח, ודווקא המפלגות הגדולות, יש עתיד, הליכוד, שם אפשר להשפיע, וזה עדיין, אם שואל אותך, זה לא עדיין מאוחר אולי להיכנס לשם, להשתלב שם, להשפיע? אז אני חושב שהשאלה שלך היא שאלה מצוינת. אני הגעתי ממפלגה קטנה והייתי השביעי במספר, היו לנו 7 מנדטים, אני הייתי השביעי שנכנס לתוך הממשלה ולתוך הכנסת, ויחד עם המפלגה הקטנה הזאת הצלחתי להביא להרבה מאוד שינויים בתוך המשק הישראלי, עם 7 רפורמות אדירות. אני לא באמת מכיר חברי כנסת או חבר כנסת שמביא איתו אג'נדה כלכלית מאוד מאוד מסודרת, מאוד ברורה, ובשנה אחת מצליח להעביר כמעט את כל מה שהוא אמר לציבור שלו שהוא יעביר. וגם רשת הביטחון לעצמאים, שמחכה עכשיו לחוק ההסדרים הבא, זה אחד מהחוקים שאני הבאתי פנימה, הכנסתי פנימה בפעם הראשונה בישראל, החוק הזה עבר. כשאני מסתכל על הרפורמה ביבוא, על התמרוקים, על מכון התקנים, על המזון הרגיש, כל מה שאזרחי ישראל אוכלים, ואני מבין מה יש לי לתת לממשלה הבאה, אני חושב שגם אם הצלחתי להשפיע מהמפלגה הקטנה הזאת, גם עם מפלגה עם 7 נציגים, אנחנו נצליח להשפיע הרבה יותר. על יוקר המחיה והדיור ועוד הרבה דברים ברפורמות, ושאתה שומע את הדר מוכתר שכבר מגיעה, מצליחה, ליצור תאוצה, אתם מדברים? או, זה בדיוק הקטע. כשאתה רואה את הדר מוכתר, שהם צעירים בוערים, היא מביאה איתה קול מאוד מאוד אותנטי מהשטח, מאוד חזק מהשטח. לא סתם, צעירים בישראל לא יוכלו לקנות לעצמם דירה. אנחנו מנצלים... אתה לכם לדבר? אנחנו מנצלים את הצעירים שלנו, את אותם צעירים עובדים שהולכים ומתגייסים לצבא, אנחנו מנצלים אותם. כשאתה מנצל את אותם צעירים שלנו, היום רק 47% מהציבור מתגייסים לצבא, ורק 40% מהאנשים מתגייסות. תאר לך, זה אותם צעירים שעכשיו הם יוצאים לרחובות, כי אחרי 3 שנים שקיבלו שכר מאוד נמוך בצבא של 1,500-2,000 שקל, ואחרי זה הם יוצאים וקוראים תחת נטל מס שהוא לא סביר, אז בטח שיש דבר כזה שהם להתחבר איתם? שהם כועסים. לא, אני, תראה, לא יצרתי איזשהו מצב כזה, אבל אני יכול לומר לך שהם מביאים קול אותנטי מאוד מאוד חשוב מהשטח, מציע לא לזלזל בזה, ודרך אגב, אם זה לא יקרה עכשיו, זה יקרה בממשלה הבאה או בממשלה שאחריה, כי אם אנחנו לא נטפל בזה היום, מסתבר שזה רק ילך ויתגבר ויהיו עוד קולות מהשטח. אני בעצמי באתי ממחאה שבסוף הצליחה להפוך למדיניות הכלכלית של הממשלה. המחאות האלה שמגיעות מהשטח, אם ידרשו מהממשלה את הדבר הנכון, וזה חופש כלכלי לאזרחי ישראל, אנחנו נצליח להביא הרבה מאוד הישגים לטובת הכלכלה הישראלית, ובפרט לטובת כל אזרח במדינת ישראל שקורע תחת נטל המס. נפתלי בנט חוזר לפוליטיקה? לא יודע, נפתלי בנט חזר רק היום מחוץ לארץ, לא יודע, אני חושב שכרגע לא, הוא עושה את ההפסקה שלו. הוא צד הסוף? כן, תראה, בגדול,
מה שאנחנו רוצים לעשות. יש הרבה מאוד ליברלים במדינת ישראל, יש כוח ליברלי מאוד מאוד גדול. הכוח הליברלי הזה צריך מפלגה, שתהיה מפלגה שלו. אנחנו רואים שהם מפוזרים בהרבה מאוד מפלגות, אבל צריך מפלגה אחת, תחת כל אותם רעיונות, לארוז אותם ולנצח את הבחירות.